בוקר טוב, מורי ורבותיי, חוות הלוות שר הביטחון ליום שלב שען ורגעו, והיום השיעור יהיה להצלחתו של יד נפשי ואהובי אילן יוסף בן ננה, ורעייתו בר בת אהובה, ולביתו החדשה אלה בת בר. הקדוש ברוך הוא יזכה אותם בסייעתא דשמיא לכל הברכות שבתורה, אמן כן יהי רצון. מה עושים, רבי אלירן היקר, שאתה עכשיו צריך ויזה לארצות הברית, והפקידה שם האמריקאית עושה לך פרצופים. אבל מה? בסוף היא הסכימה. נתנה לך אישור. מה אתה צריך? אתה צריך להודות לה או לא להודות לה? האם זה בורא עולם נתן לך או לא? אתה עכשיו הלכת לקבל תקציב גדול, אה? בוודאי. אבל אם אתה מודה לה, מה זה אומר? שאתה סומך עליה כביכול. או לדוגמה, אתה הולך לעורך דין דוד מנחם. והסגן ראש העיר שלנו היקר והאהוב, שעושה רבות ונצורות למען העיר הזאת, למען את המדרשיות, המקום הזה בזכותו, שהשם ישמור אותו מכן רצון. אתה הולך אליו, אומר לו, רבי דוד מנחם, אני צריך פה אבו 100,000 למקום. אתה אומר לו, רבי דוד מנחם, אתה משכנע אותו. הוא אומר לך, תקשיב, תראה, יש, מה? בסוף שכנעת אותו. עכשיו אתה אומר, אם אני דיברתי איתו, והוא הסכים, זה אומר שבזכותו יש לי פה מסכים, יש לי פה 100,000 למקום. היום אני צריך להודות או להודות לבורא עולם? יותר מזה שואל רבנו בחיי, אם יש אותו ואת הפקיד שלו מתחתיו, האם יש הבדל אם אני הולך אליו לפקיד שלו או שאין הבדל? תקשיבו טוב, איזה פחד מוות, מה שאומר רבנו, איך בעל הביטחון צריך לנהוג. וכן כשהוא מבקש משהו מבני אדם, אל יחשוב שאם הוא מבקש את הדבר מאדם חזק, אז יש לו יותר סיכויים להשיג אותו. מאשר מבקש את הדבר מאדם חלש. אלא יאמין ששניהם מסוגלים לעשות את הדבר באופן שווה. כן, אתה הולך לאבא, אתה אומר לאבא, תן לי שטר, או לאמא. אין הבדל ביניהם. אבא ייתן לך, ואמא ייתן לך אותו דבר, כמו שהשם גזר. מאחר שהם רק אמצעים שעל ידם הבורא נותן את הדבר. ויבטח על האלוהים, מתברך שיוציא את הדבר לפועל. ואם האלוהים על ידי בקשתו, או על ידי אותו אדם, או, איך אומרים תודה רבה? רבי איש היקר, אז יודה לבורא יתברך על שמילא את רצונו, תודה רבה לך בורא עולם, ויודה למי שנעשה הדבר על ידו, על טוב ליבו עמו, על שהבורא עזר לו על ידו, ודבר ידוע הוא, שאין הבורא מביא טובה, אלא על ידי צדיקים, ורק לעתים רחוקות ומביא נזק על ידם. פעם היה לי איזה יהודי אחד עשיר, שנתן לי תרומה מאוד יפה, 50,000 דולר, והיה לי כל כך הכרת הטוב אליו בלב שלי, אמרתי, אני חייב להתקשר אליו וגיד תודה רבה. הראה שלי כל כך רגש גדול אליו בלב, זה היה הרבה חובות וזה סגר לי הרבה פינות. באתי להתקשר אליו, אמרתי, לא, אני לא מתקשר. רק מחר אני מתקשר אליו. הודיתי לו באותו יום רק לבורא עולם, תודה רבה לך בורא עולם, זה הכל בזכותך, תודה. חיזקתי את האמונה שזה בורא עולם ולא הוא. ורק אחרי זה התקשרתי אליו ואמרתי לו, תודה רבה לך על טוב לבך, אתה צדיק, כי על ידי צדיקים הקדוש ברוך הוא מביא כאלה דברים. אבל אסור לך להפעיל את הרגש שלך כלפי אותו עשיר, להגיד, רק הוא עשה את זה, זה לא נכון. למה? כי בסופו של דבר, מי נתן את השכל לאותו אדם, את הרחמים, את הכוח, את היכולת, את הפרנסה, כדי להעניק לך? רק בורא עולם. ואומר רבנו, ואם האלוהים לא ימלט בבוקשו על ידי אותו אדם שפנה אליו, אומר לך מנחם דוד, לא מעוניין. אני אשים אותו, ואל יתלה את הדבר ברשלנותו. יש כאלה אומרים, מה, אני לא מצביע דוד מנחם, למה הוא לא עזר לי? רמאי, הוא נתן לך כל חודש איזה 2,000-3,000 שקל, הוא אומר, לא עזר לי. אתמול שמעתי סיפור, סיפור אמיתי. הראה לי בן אדם שהביאו לו כל חודש כסף, אומר לו, אני לא מצביע דוד מנחם, למה? בגלל שהוא לא עזר לי. זה לא הוא, זה בורא עולם, מה אתה רוצה ממנו? אלא יודע לאלוהים על הטוב שעשה עמו בזה, שלא מילד ברצונו וישבח את האדם ההוא בהתאם למה שישתדל למלא את רצונו. אף על פי שלא עלה בידו להוציא את הדבר לפועל כפי שרצה. ובדרך זה ינהג כלפי מיודעיו ואוהביו, ועם מי שהוא עומד עמהם בקשרי מסחר, ועם שמשה בשותפיו. אז חברים יקרים ואהובים, אדם שיש לו ביטחון בהשם, הוא מבסוט, הוא מסתול על החיים, בלי חומרים. הוא לא צריך מריחואנה בשביל זה, לא צריך קנאביס. הוא לומד רבנו בחיי, הוא אומר, וואי, איזה יופי. אם אני מבקש ממנו והוא נותן לי, תודה רבה לבורא עולם. אם הוא לא נותן לי, גם תודה רבה לבורא עולם. כל החיים שלך תודה רבה. על זה נאמר, החיים שלנו, תותים. מה זה תותים? תודה ועוד תודה. יהיה רצון שנזכה לחיים טובים,
נחת, שמחה, צחה וברכה, שיבנה בית המקדש, ימרה בימינו, וכן נצא ונאמר אמן.